יום קיץ חם, כתבה ריקי זקן. יום נעים וקל, אין עלי סנדל, ובחוץ שורר לו קיץ. יום שמש חם, אצעד לי לים, והגלים עולים עולים, והגלים גם נרגעים. המים נעימים, שחף בשמיים, אף במעגלים, והגלים עולים עולים, והגלים גם נרגעים. ביניהם שוחים דגים קטנים, כמעט בלתי נראים, והם מדגדגים בכפות הרגליים. יום שמש חם, יום נעים, יום קל. כעת אשוב בחזרה, בדרך הקצרה.